בגל הזה אתה יותר רואה את הקבוצה השנייה. אבל זה קצת מזכיר את התחלואה של השפעת במובן הזה שהסיבוכים קיימים והם אפשריים והם לרוב נשימתיים, ורואים אותם מול העיניים, ואנשים כמו שהם מתים, מתים משפעת. אנשים מתים משפעת חד משמעית, אנשים גם מתים מאומיקרון. המספרים הם יותר נמוכים. איזשהו סוג של קושי וכבר עומס, שזה כבר פעם חמישית שאנחנו כבר פה בישראל מתמודדים עם הדבר הזה. אבל זה צו השעה, כמו שאומרים, אין לנו מה, אנחנו פה כדי לתת טיפול למטופלים. אבל בהחלט יש קיים קושי וסוג של כבר שחיקה אצל הצוותים.